הכנסת, כנסת נכבדה, אני מבקש לברך את משפחתו של חלל צה"ל, מקס שטיינברג, חייל גולני בודד שנהרג במבצע צוק איתן, שמכבדת אותנו בניחותה ביציע. האף סטיוארט, האם אייבי לאחות פיג'י ודניאל ארוסה, מקס, שהיה חייל בודד והיה אמור להיקבר לבד בהר הרצל, עשרות אלפי אנשים נענו נקר... <coughs> לקריאה והגיעו להלוויה. בשם הכנסת ובשם העם בישראל אני מצדיע לכם ושולח חיבוק חם. מי יתן ולא תדעו עוד צער.